התרגשות גדולה להכניס ספר תורה לבית מדרש, והתרגשות מיוחדת כשמדובר על ספר עם כזה ייחוס, כזאת משמעות, ואני לא אגנוב לשושי לספר את הסיפור של הספר התורה, אבל אני לא אתפק, משפט שניים אני בכל זאת אומר. השני דברים חשבתי כשרקדנו. א', על תורה שנקראת ב-48 מעלות, לא 48, 46, 44, אבל זה קניין תורה. 48, כן, זה קניין תורה אמיתי, שהרגשנו אותו, ככה אני בטוח. ודבר נוסף, יש לנו שני חגים, שני זמנים של תורה. שמחת תורה ושבועות. והאופן שבו אנחנו חוגגים, מאוד מאוד שונה. בשמחת תורה זה ריקודים כל היום עם התורה, ובשבועות אז לומדים כל הלילה, יש קצת ריקוד, אין ריקודים עם התורה, זה מעניין. ובאמת יש שתי בחינות של קבלת תורה, יש בחינת קבלת תורה, שזה הבחינה של וירד השם על הר סיני, הבחינה של העירה, של המסירות נפש, שפרחה נשמתם, וזה הבחינה של התורה של שבועות. ויש בחינה של התורה, של גמרה של תורה, של החיבור שלנו שלה לתורה, ההזדהות שלנו, השמחה שלנו בתורה, שזה התורה של שמחת תורה. ואני מרגיש שבאיסור שבועות, כשאנחנו זוכים לרקוד עם התורה, אז זה באמת איזושהי השלמה. או שבאמת אנחנו זוכים השנה פה לקבל את התורה בשבועות, בימה ועירה, במסירות נפש, של לימוד תורה, מתוך התמסרות. וזוכים גם ברוך השם היום להשלים את הדבר בריקודים ובשמחה, שמחה של מצווה. הספר, זה שני משפטים שאני לא מתאפק. הספר נכתב על ידי האדמו"ר מנוסטריצ'ה, הרב יהושע אשל רבינוביץ', ששושי קרוי על שמו, והוא כתב את הספר בעצמו, זה ספר שהוא בעצמו כתב. והספר, טוב, זהו. אני מקדים את זה כי אני רוצה להגיד משהו מהדברי יהושע, על הפרשה. דברי יהושע על הפרשה, הוא כתב ספר, יש לו דברי יהושע, נחלת יהושע ועוד ספר שעכשיו הוציאו, שראיתי שאפילו הביאו לפה עותק אחד. ושם האדמו"ר מדבר על שבט לוי, על המפקד של שבט לוי ועל שלושת המשפחות של שבט לוי. גרשון, קהת ומררי. ומדבר על שלוש בחינות שונות, דרגות שונות. בעולם של עבודת השם של האדם, בעולם של הפרט, של היחיד, ושל הציבור, של עם ישראל. כעת, כן, נושא הארון, זה התורה, זה החוכמה, זה השכל, המוח, וזה כעת. וגרשון, זה הגוף, זה הבניין, זה העיריות, זה הצד של המעשה. ומררי זה הצד של הלב, של מרירות ושמחה והתפעלות. והוא מדבר שם האדמו"ר על שלושת הכוחות האלה, כן? הוא מדבר גם על תורה, עבודה וגמילות חסדים. תורה זה במוח, עבודה זה תפילה, זה בלב, התרגשות. גמילות חסדים זה בצד של החיים. וגם הוא מדבר על המוח, לב וכבד, כן? יש את המוח, את המחשבה, את הלב, את הרגשות ואת הכבד, שזה היצרים. והסדר הראוי זה מלך, שהמוח מנהיג, ואחרי זה הלב, ואחרי זה הכבד, אחרי זה היצרים. וכשזה מתהפך, אז זה נהיה, יכול להיות כלום. אם הכבד הוא זה שמנהיג, אז בעצם זה דבר שמאבד את המשמעות שלו. ואני מזמין אתכם לעיין שם בתורה הזאת, בדברי יהושע. אבל חשבתי שמצוות כתיבת ספר תורה, יש דיון בראשונים, האם זה מצווה כדי שיהיה ספר ללמוד בו, או שיש מצווה בעצם הכתיבה, כן, שיטת הראש הידועה במנחות, והפסקים שלו שם, שהוא כותב שהעיקר הספר זה בשביל ידיעת התורה, ולכן בזמן שמעתיקים ספרים, ותורה שבעל פה וכו', אז העיקר שיהיה ספרים, ולא דווקא המעשה של הכתיבה. מהרמב״ם קצת משתמע שיש גם עניין בעצם זה שיהודי כותב את התורה. והאדמו"ר שכתב ספר תורה, כנראה שהוא אחז שיש מצווה כפשוטו, כן, לכתוב את התורה, כן, מתחילתה ועד סופה.
ואני חושב שבכתיבת ספר תורה, כן, לשיטת אותם ראשונים שיש מצווה בכתיבה עצמה, אז בכתיבה יש תהליך מאוד מאוד, כן, נמצא פה לוי נחמני, שכן, אשריך, שזכית באמת להגיע את הספר ולהביא אותנו לרגע הזה, אבל סופרי סתם יודעים שכתיבת הספר זה גם מוח, זה גם מחשבה, זה גם השכלה של תורה, כן, תוך כדי הכתיבה, בסוף יש פה גם כן השגות של תורה. אבל כמובן שהכתיבה היא, כל הלב נמצא שם, כן, זה פעולה שדורשת את כל האדם, וגם המעשה כמובן הכתיבה, כלומר זה בעצם מצווה שהיא כוללת את כל הדרגות של המלך, של המוח שלו, של הלב שלו, וגם של הכבד, של העשייה, של החלק הכי נמוך, כן, בפועל, של הפעילות. ובהקשר הזה חשבתי שבאמת זכות גדולה לנו, להכניס לחייל בית המדרש שלנו, את הספר שכתב האדמו"ר מוסטיץ' שבעצם אני, אולי אני מגזים, אבל יש לי איזו תחושה שבעצם משהו מרוחו, משהו מהאדמו"ר קיבלנו לתוך הארון קודש שלנו. כלומר, ספר תורה שהוא כתב, זה בעצם במובן מסוים, זה התורה שהוא כתב, זה הוא במובן מסוים. וזה באמת זכות עצומה שלנו, שהספר באמת נמצא בארון הקודש שלנו, ואני מתפלל שנזכה שבאמת זה ירחיב לנו את התורה שלנו, שאולי נרגיש שזה השראה מיוחדת בלימוד, בעבודת השם, שאנחנו זוכים, כן, שפה נמצא משהו מהאדמו"ר ביחד איתנו. אני רוצה ממש ממש להודות קודם כל לשושי, לנומי, למשפחת בערה ורבינוביץ', ו אני רוצה שוב להזכיר את לוי נחמני הסופר שבאמת עשה את העבודה על הספר. בעצם גלגולים רבים עברנו עם הכנסת ספר תורה הזאת. תוכננה לזאת חנוכה תשפ"ב. הוא סיים לכתוב את הספר בזאת חנוכה. אז שושי מאוד רוצה שבזאת חנוכה נכניס את הספר. וכמה הרפת כעדו עלינו, כאילו מאז עד היום, אבל ברור חושב שאנחנו זוכים לרגעים המרגשים האלה להכניס את הספר, וזוכים גם, ברור חושב שנמצא איתנו האדמו"ר מנוסטריצ'ה, בן דוד של שושי, שממשיך את החסידות, שהשם מזכה רבנו בכוחות ובעוצמות, בעזרת השם, בעזרת השם עד 120, להמשיך להפיץ תורה ויראה. בבקשה, כבוד הרב. פשוט ראש הישיבה וכל הקהל הקדוש, דבר ראשון אני רוצה להגיד יישר כוח וכל הברכות. לא עושה בשבת. דבר ראשון, שומעים עכשיו. אני רוצה להגיד השכוח וכל הברכות למשפחה הגדולה שלנו שעשו בשנה זו שתי מצוות גדולות. מצווה אחת, מצווה של כתיבת ספר תורה, לחדש ולתקן את הספר הקדוש הזה. דבר שני, שהוציאו לאור את שארית הכתבים של סבא רבא של זכר צדיק לברכה.
בשניהם יש המצווה של כתיבת ספר תורה. גם בתיקון של ספר תורה פשוטו כמשמעו, וגם בהוצאת הכתבים שלו זה גם כן כתיבת ספר תורה. הכנסת ספר תורה שסבא רבא שלי זכר צדיק לברכה עשה, זה היה בזאת חנוכה תף רש עין דלת. זה קצת יותר מחצי שנה לפני מלחמת העולם הראשונה. ואז גם כן נדחה הכנסת הספר תורה, שלפני כן היה משפט בלס מפורסם, היה בקיר, העלילת אדם נגד יהודים, וסבא רבא אמר שהוא לא יכול לעשות שמחה ברבים בזמן הזה, כשהוא יצא בזכות אחרי גמר המשפט, אז הוא עשה את הכנסת ספר תורה. לצערנו ההיסטוריה חוזרת על עצמה, שכלל ישראל שוב עומדים נגד עלילת אדם, עוד פעם ועוד פעם עלילת אדם על עם ישראל. אגב, אני אזכיר עוד סיפור. סבא רבא של סבא רבא, בזכר ליניצר, הוא קבור בעיירה בשם מחנפקה. היוצאת שזה לא בחפי חשבון. אז הוא היה בדרך כלל מגיע כל שנה ליורצייט ללכת לציון של הסבא רבא שלו. אבל בדרך כלל הוא היה נוהג, הוא היה מגיע עם גבאי ולא רצה שידעו שהוא מגיע, אבל הוא היה מסתיר את עצמו. פעם אחת הוא הגיע ונודע שהוא שם. אז הרבי ממחנוף, כשהוא היה מגדול הצדיק עם אז, הזמין אותו, הוא ראה שהוא פה, אז הוא הזמין אותו לבית שלו ואחר כך. הוא אמר שמחר בבוקר, כשהגיע לתפילה, הוא יכבד אותו. איך יכבד אותו? אצלם היה ספר תורה של הבעל שם טוב, שכתב רב הרש סופר, שהוא היה סופרו של הבעל שם טוב. ספר תורה הזה נמצא היום בבני ברק. ואז הוא אמר שהוא בדרך כלל לא מוציא את הספר תורה, יש לי ספר תורה ישן, הם לא מוצאים הרבה. אגב, אני רוצה להזכיר לכם גם כן, שמאוד צריכים להיזהר. הספר תורה ישן מאוד בזהירות גדולה, לא חס חלילה לנפסול אותו. ושזה לא פשוט. אז הוא אמר, אבל הוא יוציא את הספר תורה לכבודו. זה היה כנראה יום שני, יום חמישי. וכשביקרו אותו בתורה, שהוא יזכר לקרוא את התורה בספר התורה הזה. אז הוא עלה שלישי, רצו לקחת את הספר להג בגלילה, אז הוא עצר אותם, והתחיל לגלול את הספר התורה. גולל, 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 אף אחד לא יודע מה מתקדם. גלל, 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 הפסיק, עכשיו אתם יכולים ללכת להגיד. זה, אף אחד לא יודע. בדרך חזרה, שאלו אותו, מה התקרה, למה הוא גלל? אז הוא אומר, פשוט, אני באמצע כתיבת ספר תורה, ורציתי לראות מה עשה רבי הספר, איך הוא כתב את הנמונים ההפוכות. שאחרי זה הרבה, לכן גללתי עד שם לראות מה הוא כתב, ולכן גללתי אותו. זה הסיפור ששמעתי. בסדר, טוב. לפני 70 שנה בערך זכיתי פעם ראשונה להיות בהכנסת ספר תורה. איזה ספר תורה זה היה? זה סבא שלי,
זה צדיק לברכה, השם במקום דמיו, שנהרג בפוגרומים, הוא מסע לסופר, בירה ליניץ, שיכתוב בשבילו, הוא רצה לקיים את המצווה, שיכתוב בשבילו ספר תורה. אני זוכר הגיליונות, היריות שהיו בבית שלנו, הוא כתב אז עד סוף מסתם ספר בראשית. וזה מה שהיה. הוא נהרג הקידוש השם, אחר כך הם היגרו, והיו קצרות על צרות, הגיעו לאמריקה. אני זוכר שאבא שלי עם אח שלו החליטו שהם רוצים לגמור את הספר תורה, שיהיה ספר שלם, שיתקיים הרצון שהוא רצה לקיים את המצווה. אני זוכר את הכנסת ספר תורה הזו. אני יכול לספר לכם שאני זוכר את הכנסת ספר תורה, ואז דיבר הסבא שלכם, הוא נעם אז בכנסת ספר תורה, זה לפני 70 שנה, שאגיד שאני זוכר את הדרשה שהוא אמר, הלוואי שהייתי זוכר, זו הייתה דרשה נפלאה, אבל אני לא זוכר. אבל דבר אחד אני כן זוכר שהוא הזכיר, שהוא היה לפני כן, הרבה לפני כן, היה גם כנראה נכנסת ספר תורה, והיה שם כמה גדולים, ודיברו איפה מוצאים בתנ"ך, אז לא היה קומפיוטרס ולא היה כל הספרים האלה, ונמצא שלושה שמות קודש וצופים, אחד אחרי השני. אז הדבר הפשוט כולם ידעו, השם השם קל, אנחנו בחנו מזה, שם השם קל, זה שלוש פעמים. אז הטפליקרוב, שהיה אז גאון הדור, הטפליקרוב, הפקיעות שלו היה נפלא, זה בסדר, אבל זה רק שתי שמות, מפני שזה שם הבעיה כפול. איפה נמצא שלושה שמות רצופים? אני זוכר שהוא אמר אז, זה פסוק בתהילים, פסוק בתהילים כתוב, וכאן נפתח את הפסוק, מזמור ליוסף, קהל אלוקים השם דיבר ויקרא ארץ ממזרח שמש עד לבוא. זה הפסוק הראשון בתהילים, קפיטל נון, שזה הוא אמר, הוא זכר בפה, הוא אמר שזה, יש שלושה שמות. זה מה שאני זוכר, מאותה הכנסת ספר תורה, ורציתי להזכיר את זה. יש דיון בפוסקים, לא תדאגו, אני לא אגיד פלפול עכשיו, לא הולך להגיד שיעור, אבל אני רוצה להזכיר, שיש מחלוקת הפוסקים, אם משלימים ספר תורה, אם מתקנים ספר תורה, האם מקיימים בזה גם כן מצוות כתיבת ספר תורה, או לא מקיימים את המצווה. אז השגס ארי הוא כותב, ועל זה לשון שלו, אפילו לא הניחו לו אבותיו כתובה אלא כלשהו, אפילו טבע אחת או עוד אחת לבד, והוא גמר והשלים את הכל, לא יצא ידי חובת מצוות עשה זו. זה מה שאומר השגס ארי. אם לא כתב בעצמו, או שליח שלו, ספר שלם, הוא לא קיים את המצווה. זה שיטה של השגס ארי. המלכס חנוך חולק עליו, הוא מבירה עם הרמב״ם מפורש, והרמב״ם זה לשון של הרמב״ם, נקרא בפני את הלשון של הרמב״ם, מצוות עשה על כל איש ואיש מישראל לכתוב ספר תורה לעצמו. שנאמר ואת הקיטו לכם את השירה, כלומר קיטו לכם תורה שיש בשירה הזו לפי שהם כותבים את התורה פרשיות פרשיות, ואף על פי שהניחו לו אבותיו ספר תורה מצווה לכתוב בשלו, ואם כתבו בידו הרי הוא כאילו קיבלו מהר סיני.
אם אין יהודי לכתוב, אחר הם יכתבו לו, כותבים לו. וכל המגיר ספר תורה, תשמעו את הלשון של הרמב״ם, מי שמגיר ספר תורה, ואפילו עוד אחת, הרי הוא כאילו כתבו כולו. אז המחסכון אומר, זה מפורש הרמב״ם נגד נאש הגסריה. אפילו תיפלו עוד אחת, וקיים את המצווה. אז יש בזה קיים מצווה. הבייס הלוי גם כן מביא את השאר גסריה הזה, והוא כותב, הוא כותב, מדבר, אומר, שיש עניין של לקנות ספר תורה, ועניין של ירושת ספר תורה, וזה הלשון שלו. וכיוון דקניה לא עדיף מירושה, לקנות זה לא יותר מירושה, ובקניה האמרין על ההדר במסכת מנחות, הגיע באות אחת, אבי כאילו כתבה, מי שקנה ספר תורה, והגיע באות אחת, זה כאילו הוא כתב אותו, הוא מבוא ברמה משכונוך וחיידי יוצא בו, אם כן הוא הדין בירושה, מי שיורש ספר תורה, יוצא בגעת אות אחת. אז הבית הלוי אומר, שמה שיש היום, שהגיעו ספר תורה, תקנו אותו, ספר תורה שקיבלו בירושה, מקיימים בזה מצוות כתיבת ספר תורה. אז תדעו שזה ממש הכנסת ספר תורה, כמו שכתבו ספר תורה מחדש. הפלפולים זה אתם רוצים, אתם תלמדו אחר כך. אבל זה, רציתי להגיד את זה. אני קצת אסביר את הרעיון שעומד מאחורי זה. מה עומד מאחורי זה? יש וורט של הרב רבוב, דב הקודש הרב רבוב, של ירדו של הבעל שם טוב. ואני אקרא בפניכם איך הם מצטטים אותו. יש 60 ריבו אותיות לתורה, ויש 60 ריבו נפשות ישראל. וכל אחד מישראל נפשו אחוזה באות אחת בתורה. בכללותיהם הם שלימות התורה. כלל ישראל זה שלימות התורה. וזהו, וכך הוא מפרש את הפסוק. ויקל מוישה את כל הדת בני ישראל. משה רבנו, זה התחיל את פרשת ויקל. הוא הכיר לכל הדת בני ישראל, ושישים ריבו נפשות ביחד, אז הוא הכיר אז כל הדת ישראל, אז שישים נפשות, שישים ריבו היו שם. ויאמר עליהם, אלה הדברים שציב השם. פירוש, כללות נפשות ישראל, הוא הדובר בעצמו שציב השם, שהם בעצמם מושלם את התורה. תשמעו טוב מה שהוא אומר. שלמות של כלל ישראל ושלמות של ספר תורה זה אותו דבר. 60 ריבו נגד 60 ריבו, כל אחד יש לו אחיזה באות אחת בתורה. מה זה אומר לנו? תשמעו טוב, אני חושב שזה דבר שצריכים להדגיש מאוד מאוד. חסרה עוד אחת בספר תורה, היא פסולה, היא אפשר לקרוא בה. זה צריך להיות הכל יחד. זה מה זה אומר לנו? כל ישראל חייבים להיות יחד. הכוח שלנו זה באחדות. זה ככה, זה ככה, יכול להיות חילוקי דעות, יכול להיות ויכוחים, יכול להיות ככה זה. אבל כלל ישראל צריכים להיות יחד, וזה הכוח שלנו. כמו בספר תורה, ספר תורה צריך להיות שלם, כך כלל ישראל צריך להיות שלם יחד. הקשר שבין תורה לכלל ישראל
אני חושב שזה גמרא מפרשת. אתמול קראנו מגילת רות. אז גמרא מספרת מה היה, מפרשת את הדו-שיח שהיה בין נעמי לרות. אחד מהדברים שאמרה נעמי לרות, היא רצתה להניע אותה שהיא שלא תתגייר. אז היא אמרה לה, מפקידינה 600 י"ג מצוות. יש לנו תייג מצוות. מה ענתה רות? עמך עמי. רות אומרת תורתך, תורתי. עמך עמי. מפני שהתורה ועם ישראל זה, זה דבר אחד. אין הפרד ביניהם. עוד זאת, מצינו בזרע הקודש. זרע הקודש אומר ככה, תנינן, אורייתא כל השמה קדישי. כל התורה כולה זה שם קודש. תלת לך מילה ברייתא, תלו כליל בשמה קדישה. אין מילה בתורה שזה לא חלק מהשם. ובגין כך, באי לסדרה בגין דולייטל בשמי קדישה. צריך להיזהר בכתיב הצייף התורה כמו שנזהרים, כמו שכותבים שם הקודש. זה הזוהר הקודש. מה יוצא מזה? כשמאספים כל נשמות ישראל יחד, וכמו שכותבים כל צייף אותו יחד, כך כותבים שם הקודש כמו של הקודש ברוך הוא. וזה מה שכתוב, שאומרים בשם הזוהר הקודש, בקודשו בריחו, בורייתא, בישרול אחד אינו. זה אנו צריכים לדעת. אין הפרדה, אין פירוד. יש דבר אחד, יש הקודש ברוך הוא, יש התורה ויש עם ישראל. ואני חושב שבאמת אפשר לראות את זה אפילו במדרש של הפרשה שלנו. במדרש, בפרשת נשוא, הוא אומר ככה. ביום חתונתו, זה סיני. כשגיעו לסיני, זה חתונתו. החתונה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. חיתון הם ראו, שנאמר, וקידשתם היום ומחר. זה כמו קידושים. וביום שמחת ליבו, זה מתן תורה. שנאמר והייתן על משה כחלותו, כחלתו כתיב. כל ישראל המקלה של הקדוש ברוך הוא. דבר אחר, עוד פירוש במדרש, ביום חנותו זה אוהל מועד, וביום שמחת ליבו זה בית העולמים. ומניין לאוהל מועד שחיתונם היו? הכתיב ביום קלות משה להקים את המשכן, קלט כתיב. גם כן כתוב קלט, רש"י, בסדר, זו שאלה במסורה, אבל רש"י אומר שזה קלט. בליבב, ביום דעלת קלטה לגננה, היום שהקלה נכנסת לחופה. אנו תפילו לה הקדוש ברוך הוא, שנזכה בפרט בזכות המצווה של עבדות. של עבדות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, עם כלל ישראל, עם התורה הקדושה, שנזכה בקרוב לבי אסגל צדק ולבניין בית סלומי. אמן, דק וברור. יישר כוח לאדמו"ר על דבריו היפים, גם בעולם סיפורי החסידות וגם ברעיון היפה שהוא הביא עכשיו על כתיבת ספר תורה. אנחנו רוצים בקצרה גם להביא דבר תורה שגם כתב הדברי יהושע. רב נחמיה, מזל שלא אמרת את שלי, כי אני אומר את הפירוש של פניו. וזה חשוב לנו משום שזה משהו חינוכי. ומעניין שהאדמו"ר רבי יהושע בעצם
כבר הקדים את עולם החינוך, שהיום בעצם הוא מאוד קיים בארץ ישראל. בפן הראשון, יש לו כמה פנים שם לפרשת נשוא, הוא אומר שיש שתי דרכים לחינוך. אני מדבר בלשון היותר חינוכית היום. דרך אחת זה קודם כל עשה טוב, קודם כל תלמד תורה. ואז בהערה של התורה, האור שבה מחזירה למוטב, גם אם עוד לא עשה אסור מרע. ולעומת זאת, הדרך השנייה זה קודם כל סור מרע, ורק אחר כך עשה טוב. והוא נותן דוגמאות שגם בעולם הרפואה יש מחלות, יש שיטה שאומרת, תן אנטיביוטיקות, קודם כל תסיר את הזוהמה, ורק אחר כך הגוף יתחיל לתפקד כמו שצריך. ויש שיטה שאומרת, לא, תרגיל את האדם להרגלים של טבע נכון, ואז ממילא הרעלים שבגוף כבר הסתלקו מעליהם. אומר האדמור שם שמי שברמה גבוהה לכתחילה, ודאי שקודם כל סור מרע, כדי שתהיה לו יראת שמיים, וככה צריך לחנך את הילדים לכתחילה. ואז ממילא הנפש היא נקייה, ואז אפשר ללמוד תורה יותר בטהרה, יותר בקדושה. אבל מי שלא מצליח לעמוד ברמה הזאת, וכנראה שהדור שלנו יותר קרוב למצב הזה, אז צריך ללמוד תורה, וכל מי שעוסק באיזשהו לימוד תורה, אפילו מתוך שלא לשמע, יבוא לשמע, ואז לאט לאט אסור מרע גם כבר יבוא מעצמו. נדמה לומר שהאדמור בזה היה חדשן אז, והוא כבר ראה את הדור שלנו, שבאמת היום אנחנו לא יכולים להתנות עם מי שלא כל פעם נמצא בעולמה של תורה, קודם כל תסור מרע, וקודם כל אל תעשה כך וכך ואל תעשה, לא, שילמד תורה, שילמד, שיעשה מצוות, כמה שהוא יכול לעשות, זה יאיר את דרכו. אנחנו רוצים להודות למשפחת בערב, לכל המשפחה המורחבת של האדמור ממונסטריצ'ה, והתורה מתחדשת כאן שוב בשדמות מחולה בארץ ישראל, והיא רצון שהאגבות החדשות שהאדמור דיבר עליהן יעזרו לנו כאן גם להגיע מחדש בעזרת השם, ותזכו אתם לבריאות ואורך ימים ושנים, ולהגדיל תורה ולהדירה, ואנחנו גם נזכה בעזרת השם כאן להגדיל תורה ולהדירה. תודה רבה. שושי, בכבוד, שושי יספר לנו קצת על הספר, באמת ספר סיפור מרתק. אני מאוד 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 מתרגש. כשתכננו את הספר התורה הזאת יחד עם כבוד הרבנים, אמרתי גם לרב נחמיה וגם לרב אלישע, אמרתי, אני חייב לברך שהחיינו. ולעזור, חייב לברך שהחיינו. אז הרב נחמיה אמר לי, טוב, נקנה חולצה, חולצה לבנה. אמרתי, אני כשאני חוזרת לבנות בבית שאני אצל שולה, 30 שקל. זה לא בשביל לברך שהחיינו. שם לא מלוכים שחיין, לא חוצה כזה. אז הוא אמר לי, טוב, אז תקנה תלית חדשה. ואכן קניתי תלית חדשה. ואני הולך עכשיו לרואה שחיינו, זה מה שנקרא חתן של החתנים. שושי, שושי, לפי החידוש של האדמו"ר, אז אתה יכול לברך? כן, נכון. אני חושב לכתיבה עכשיו. טוב, אני מכירה שכבר קנית, התלית כבר קניתי. אז אני מברך עכשיו, ואני מכוון כמובן על המצווה הגדולה שיש לנו פה, של ה... נכנסה ספר תורה,
ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן. נשאר איתה כמה דקות ואחרי זה נוריד אותה. רציתי קצת לספר בכל זאת על על הספר. לא הרבה מכירים את הסיפור של הספר הזה. זה באמת סיפור מאוד מאוד מיוחד. הרב גדליה סיפר חלק מהסיפור של הספר. הוא סיפר חלק מהסיפור של הספר הזה. אני רוצה לקרוא לכם.